העיר העתיקה באר שבע ששמו אותה במוקד התיירות הבאר שבעי, שאמורים להגיע לכאן אנשים מבחוץ וליהנות מהרחובות, ללכת ברגל, לא מכבד לא את התושבים ולא את האורחים שהגיעו לכאן. ומה יש לך להגיד על הכתובת הזו באנגלית כאן שאנחנו רואות? הכתובת פה למעלה של המשורר חליל ג'ובראן, ועשו את זה קבוצת אמנים בתמיכת מפעל הפיס, במימון מסוים של כסף, אני לא יודעת כמה. מה שקורה כאן, שהדבר הזה, שגילינו שהולכת להיות הסקיצה הזאת, קודם כל דרשנו שיתוף ציבור של היצירה הזאת. מדובר בגשר מרכזי שהוא חלק מבניין של מבנה עצמאות 40, שנקרא בפי הרחוב, הרחוב בעצם נתן לו את השם למבנה הזה שנקרא, קרואים לו הקוקורוזה, כי יש לו מבנה של טירס. בעצם מדובר במבנה מאוד מאוד מרכזי, ומקום מאוד מאוד מרכזי, שאם יוצרים עליו איזושהי יצירת אומנות, אני חושבת שראוי ונכון להסביר לנו למה השיר הזה, למה הפונט הסובייטי הזה, את הבחירות, ולתת לאנשים להביע את דעתם. הקבוצת אמנים הזאת היא לא מהנגב, היא לא מבאר שבע, ואני גם חושבת שראוי לנכון לתת ייצוג של אמנים מהנגב לרחוב הזה, וגם לכסף שעובר פה. ובנוסף, האמנים, האדריכלים שתכננו את הבניין הם שרשבסקי, יוסף שרשבסקי ושבתאי משולם, שהם בעצם כיסו לגמרי את הבטון החשוף שהיה פה. שגם זה איזשהו כבוד ליצירה האדריכלית, אני חושבת. לכסות את זה לגמרי בצבע אחיד, לא יודעת. נסתכל רגע לפה, זה גם חלק מהיצירה שלהם. על מה משלמים, כאילו, לא ראוי רגע להשלים, לעשות איזשהו טיח בצורה הכי בסיסית שיש ומפה להמשיך הלאה? זה לא רציני. שלא לדבר על הפסולת בנייה כאן. כן, זה ממש. ופסולת אחרת, שאנשים רואים שזה לא מטופח ולא מטופל, אז זורקים לכאן עוד כל מיני דברים. נכון. ולמה באנגלית? למה באנגלית? לא יודעת למה באנגלית. באמת, אני לא יודעת. שאלנו את השאלות האלה, גם אנחנו שאלנו את השאלות האלה, את חברת יעדים ואת עיריית באר שבע, ודרשנו שוב ושוב לשאול למה היצירה הזאת נבחרה. האם הוגשו מספר יצירות שמהם היה ניתן לבחור? מי החליט? החלטנו, ככה זה, וזה מה שיש. באמת, אלה התשובות שקיבלנו. אם עיריית באר שבע רוצה להגיב אחרת, אנחנו נשמח. אם עיריית באר שבע רוצה להסביר לנו את פשר היצירה הזאת, גם עכשיו, לעשות איזה מפגש עם האמנים או עם ההחלטות, נשמח להבין. שיריית באר שבע, תעשה סיור ותסביר לנו. תסביר, וגם למה באנגלית, למה הדברים... למה העבודה הזאת לא גמורה? היא לא גמורה. הם לא סיימו. איזה עבודה? זאת. זו של המי סול וכל זה? היא לא הסתיימה. היא גם לא מבוצעת עד הסוף. היא תראי, זה שבור. אין פה טיח, אין פה זה. אני לא יודעת, עבודה כזאת עושים פעם ב-20 שנה. כאילו, עכשיו זה עוד נראה ככה, אבל כאילו כשזה יתחיל להתבלות... באמת, זה פשוט יהיה דוח, באמת, אני... כבר עכשיו זה נראה נורא. זה נראה נורא, ואני לא יודעת לאן עוד זה יכול להידרדר. טוב, אולי אנחנו צריכות לשים כאן שלט no worry. אל תדאגו, זה יהיה יותר גרוע. וזה הבניין שלדעתי הוא הבניין הכי מכוער בבאר שבע, אבל כמו שמזל אומרת, זה בעיני המתבונן.